שלום לכולם. במסגרת ההרצאה שאני אעביר, הרצאה על טכנולוגיה בעצם חדשה בתעשייה, טכנולוגיה של 60 ג'יגה הרץ. אני אדבר קצת על חברת וילוסיטי. אני אמשיך בזה שנדבר קצת בכלל למה צריך את הטכנולוגיה הזאת, למה היא משמשת. אני אתן איזשהו תיאור קטן על הספק החדש של IEEE 802.11ad, שהוא ספק בטכנולוגיה הזאת, ובסוף אני אגיע לחלק שאולי מעניין אותנו בתור מהנדסים, יותר האתגרים בעצם בפיתוח טכנולוגיה כזאת, מה אנחנו בתור מהנדסים מתמודדים ברמה היומיומית. אז בואו נתחיל וניתן קצת תיאור על החברה. אז מקודם דיברו על נושא של תעשיות VLSI של RF בישראל, אז חברת וילוסיטי זו חברה שמפתחת צ'יפסטים בטכנולוגיה של 60 ג'יגה הרץ, גם בייסבט וגם RF. הצ'יפסטים זה צ'יפסטים של סיליקון, של מערכי אנטנות. הצ'יפסטים עצמם מבוססים על מערכי אנטנות, והחברה עצמה נוסדה בשנת 2007 על ידי חבר'ה שיצאו בעצם מהווי-פיי באינטל. המרכז פיתוח הוא בישראל, יש לנו בסביבות ה-60 מהנדסים. מבחינת דיסציפלינות, אז יש לנו את כל הדיסציפלינות שאתם מכירים, יש לנו RTL דיזיינרים, RF דיזיינרים, יש לנו קבוצת RF מאוד גדולה, מאוד איכותית, שעושה RF CMOS ב-60 ג'יגה, יש לנו מהנדסי מערכת ועוד אנשי שיווק ומכירות. מבחינת המשקיעים של וילוסיטי, אז אתם יכולים לראות בעצמכם, מדובר גם במשקיעים שהם first tier, וגם כמו סקויה, כמו בנצ'מארק, וגם חברות שמובילות בתעשייה כמו מרוול וכמו קואלקום. אנחנו בתור וילוסיטי, אנחנו חברים באליינס שנקרא YGIG, שבעצם הוא קיבל מנדט להכניס את התקן החדש הזה שנקרא 802.11ad, שלמעשה הוא נכנס במקביל לתקן אחר שנקרא AC, שזה התקן החדש של הווי-פיי. אז בעצם במקביל נכנסו עכשיו שני תקנים לווי-פיי, אחד נקרא AC והשני נקרא AD, וה-AD הוא בטכנולוגיה של 60 ג'יגה הרץ. למעשה הטכנולוגיה הזאת היא כבר היא לא טכנולוגיה של שקפים, זו טכנולוגיה אמיתית. לא בכדי הבאתי את המחשב הזה, זה מחשב שיש בו מוטמעת טכנולוגיה בו, אפשר לקנות אותו עכשיו בארצות הברית, באתרים של דל. המחשב הזה מגיע עם דוקינג סטיישן, מעבר ללפטופים גם אנחנו מטמיעים את זה בטאבלטים, והדור הבא אנחנו גם מדברים על צ'יפסטים של מובייל. בואו נראה איזו הדגמה קטנה לטכנולוגיה. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם טאבלט מבוסס PC, שבעצם הוא מחובר אלחוטית לדוקינג, אתם רואים מאחורי המסך יש דוקינג סטיישן אלחוטי. בעצם הפורם פקטור של הטאבלט לא מאפשר לחבר כל מיני יציאות כמו RGB, כמו HDMI, כמו storage שאנחנו רוצים לשים, ג'יגאביט אינטרנט לטאבלט, וככה בעצם אנחנו פותרים את הבעיה של נוטבוקים או טאבלטים שהם מאוד מאוד דקים על ידי הרחבה של דוק אלחוטי. מעבר לזה, מעבר לדוק האלחוטי, שזה פתרון אחד, דרך אגב, דיברתי על המחשב הזה, אתם יכולים לראות בדרך כלל למחשבים, הם באים איזשהו דוק חוטי מכני פה מאחורה, המחשב הזה בא בלי, מתוך הנחה שמי שירצה לחבר אותו לדוק, אז הוא יחבר אותו עם הדוק האלחוטי. אנחנו תכף נראה גם בהמשך את הדוק הזה, דוקינג סטיישן. מעבר לשימוש של הדוקינג סטיישן, הטכנולוגיה הזאת בעצם מאפשרת עבודה במקביל על רשת הווי-פיי הרגילה. אם אנחנו מדברים על טכנולוגיה של AD, טכנולוגיה של AD זה טכנולוגיה שנותנת מהירות מאוד מאוד גבוהה, התקן מגדיר עד 7 ג'יגה ביט פר סקנד, אז אם אני קרוב ל-access point אני אעבוד במהירויות הגבוהות האלה, ברגע שאני אתרחק אני ארד לטכנולוגיה הקיימת, אם זה AC או N, ואתרחק עוד, אני יכול להגיע גם לטכנולוגיות היותר ותיקות, אבל עם הטווח כמו ה-B. ואם נתקרב חזרה, מן הסתם אני אצליח להתחבר שוב בטכנולוגיה המהירה. מעבר ל-access point, אנחנו גם מקבלים אפליקציות של Sync and Go,
תחשבו, תדמיינו לעצמכם שאתם מגיעים לאיזשהו תחנת דלק, ובעצם ברגע שאתם מגיעים לאיזשהו הוטספוט כזה, בעצם יורדים לכם אפליקציות לתוך הטלפון הנייד שלכם או לתוך הטאבלטים, ואתם ממשיכים בנסיעה ואתם יכולים לצפות באיזשהו סרט שהזמנתם או כל דבר אחר, שמצריך באמת הרבה מאוד זיכרון. והדבר האחרון, שהוא נראה כאילו מובן מאליו, זה כמובן High Definition. בעצם זו הטכנולוגיה הראשונה שיכולה באמת להרשות לעצמה לשדר High Definition במינימום latency. יש הרבה דברים שהם מבוססי Wi-Fi, אבל ה-latency שלהם הוא יחסית גדול, והטכנולוגיה הזאת בעצם מאפשרת לראות High Definition או לעשות גיימינג במהירות יחסית גבוהה. הפתרון שלנו, כמו שאתם רואים, הוא פתרון שהוא בעצם מורכב משני חלקים. חלק אחד זה בעצם בייסבנד ו-IF. הוא מרוכז באזור איפה שהיה ה-Native Wi-Fi. זה בעצם, הפורם פקטור הזה זה HMC, Half Mini Card, מוכר בתעשייה. בעצם שני הצדדים שלו, יש לו צד אחד שהוא הצ'יפ שלנו, ובצד השני יש צ'יפ של Qualcomm כרגע, של 11N, בעתיד יהיה גם 11AC. החלק השני, אתם רואים, יש כבל בודד שמחבר בעצם בין ה-HMC לבין האנטנה, שהאנטנה, כמו שאתם מבינים, זה אנטנה אקטיבית. מה זה אומר אנטנה אקטיבית? זה אומר שבעצם יש פה בעצם רכיב RF לכל דבר שהוא מערך אנטנות. במקרה הזה אתם רואים את המוצר, הוא מערך של 16 אנטנות, שבעצם בזכות האורך גל הקצר אנחנו בעצם יכולים להכניס אותו לתוך הלפטופ או לתוך הטאבלט. בעצם מדברים כל הזמן על להביא פייבר אופטיקס לבית או כל מיני דברים כאלה. בעצם הטכנולוגיה היחידה שיכולה להתמודד עם כמות האינפורמציה שתגיע אלינו זה הטכנולוגיה הזאת. אז בואו נתחיל ונדבר בעצם למה הווי-פיי צריך את ה-60 ג'יגה. ראינו כל מיני אפליקציות אחרות, כמו דוקינג, כמו לפטופים שצריכים את זה, אבל למה הווי-פיי צריך את הטכנולוגיה? זו תמונה שאני בעצם לקחתי אותה מהמחשב האישי שלי, אתמול, עשיתי איזה פרינט סקרין. מה שאתם רואים פה זה תמונה טיפיקלית של כל אחד, אני מניח, הורדתי איזשהו קובץ אליי למחשב. מה שאני רואה, אני רואה המון המון יוזרים, המון המון רשתות, הצפיפות ברשת היא מאוד מאוד גדולה, ולמעשה גם אם אני תומך בטכנולוגיה של 11N, שבמקרה אם אתם יכולים לראות, אני פה אני עבדתי בקצב של 144 מגביט פר סקנד, בפועל אני מעתיק בקצב של בסביבות 20 מגביט. זאת אומרת, הטכנולוגיה, למרות שאנחנו מציעים תקנים חדשים וטובים, הטכנולוגיה לא באה לידי ביטוי. אז זה מה שאנחנו בעצם רואים פה. יש לנו בעצם, ה-FCC הגדיר את זה בתור טראפיק ג'אם, בכלל מדברים על אולי להרחיב את התדרים של הווי-פיי, ובעצם הווי-פיי, הפתרון של ה-60 ג'יגה בעצם נותן מענה לעניין, לבעיה הזאת. מעבר לזה, ברגע שמדברים על קצבים גבוהים, רוצים להעביר HD או התקן ה-IC מדבר על ג'יגביט פר סקנד, אז אתה צריך בשביל זה סנר מאוד מאוד גבוה, אתה צריך בשביל זה מספר אנטנות, טכנולוגיה מאוד high-endית ועם הרבה פאוור. אנחנו, באופן עקרוני, הטכנולוגיה שלנו, תכף אנחנו נראה, היא בגלל רוחב הפס, אנחנו מדברים על מודולציות שהן יחסית נמוכות, אנחנו לא מדברים על קוואם, 256 קוואם, אנחנו מדברים על BPSK ו-QPSK, הדברים הקלאסיים בעצם שאתם מכירים. אז בואו נראה באמת איך ה-60 ג'יגה עוזר. אז קודם כל, מבחינת ה-ISM, מה שאנחנו רואים, מה שיש לנו זה, יש לנו 7 ג'יגה רציף, מתחום 57 עד 64, שבעצם התחום התדר הזה הוא רציף, והוא מחולק ל-4 תדרים, של 2.16 ג'יגה, שבכל תדר כזה בעצם אני, זה ערוץ. מה שזה נותן לי בעצם זה קודם כל היכולת הבסיסית לעבוד במודולציה נמוכה וברוחב פס גדול. זה אומר שאני בעצם חוזר עכשיו אחורה למודמים שהם יחסית מאוד מאוד פשוטים מבחינת המודולציה שלהם. הם דרך אגב, הם לא כל כך פשוטים מבחינת המימוש שלהם בגלל המקביליות, בגלל התדר הגבוה שהם צריכים לעבוד בו, אבל הם מבחינת המודולציה, מבחינת הביט להרץ, מבחינת הדרישות על הערף, כמו IQ Balance, כמו Elo Leakage, כמו דברים שמשפיעים לנו על הערף,
הם יחסית פחות אגרסיביים בדרישות שלהם, וכך בעצם אנחנו, זה עוזר לנו להתמודד ולעשות את הטכנולוגיה הזאת פשוטה. אפשר לראות למטה בטבלה של הארצות, אפשר לראות שרוב הארצות תומכות לפחות בשלוש מתוך ארבע תדרים. ופה בעצם בא הדבר השלישי של למה צריך את הטכנולוגיה, הוא בא ידי ביטוי בדבר הבא, שלדעתי הדבר החשוב ביותר. בעצם בגלל האורך גל הקצר, הטכנולוגיה הזאת היא מאוד סלקטיבית. מה זה אומר מאוד סלקטיבית? גם מבחינת הניחות הגדול, זאת אומרת, בפועל אתה לא יכול לשדר לקילומטרים את הטכנולוגיה הזאת, אלא אם כן תעשה אנטנות מיוחדות, וגם בגלל האלמנט הבודד, שהוא לא יכול להיות אלמנט אומני. לא, המושג אומני לא קיים בטכנולוגיה הזאת. כל האנטנות הן אנטנות שהן כיווניות, רובם אנטנות פאץ' או דברים שהם דומים עם מפתחים של בסביבות 60-70 מעלות, ולכן הן מכתיבות בעצם פתרון שהוא כיווני, שכמובן, כמו שאמרתי כבר מקודם, אנחנו משתמשים בפייזרה, שהוא בעצם עוד יותר מצר את האלומה, ובעצם גורם לטכנולוגיה להיות מאוד מאוד כיוונית. אז כדי להבין פחות או יותר את העניין הכיווני, אז בואו נראה איזושהי הדגמה קטנה. אתם יכולים לראות פה שני דוגמאות. דוגמה אחת זה לפטופ שלנו, הדוגמה השנייה זה טאבלט, הם משדרים מ-High Definition, אתם רואים, זה הדוקינג סטיישן שלנו בשני הצדדים. המרחקים מאוד מאוד קרובים, אתם רואים שהם ממש קרובים אחד לשני, מדובר בסנטימטרים. אני יכול להגיד לכם, יש לי עוד איזשהו דמו פה, שממש אנחנו שמים את הלפטופ אחד על השני ושמים את הדוקינג אחד על השני, ואנחנו מעבירים פה מאות ג'יגה. אני לא חושב היום שיש טכנולוגיה שמסוגלת לתת את הכיווניות הזאת בצורה כזאת. זאת אומרת, אם היינו מעמיסים עכשיו את החדר הזה בעוד 10 יחידות כאלה, היינו בעצם מצליחים לעבוד ולעבוד מהר, בלי שום בעיה. אז בעצם הפתרון היחידי לבעיית הדנס בווי-פיי זה הטכנולוגיה הזאת, טכנולוגיה ID. בואו נראה קצת איך הטכנולוגיה הזאת שונה מהטכנולוגיה בווי-פיי. הם לקחו את הסלקטיביות הזאת ובעצם ניסו למנף אותה גם בתקן. אני אתן דוגמה אחת מהמק. בעצם בווי-פיי הרגיל, מה שאנחנו רגילים, אנחנו רגילים שיש לנו איזשהו access point, שכל היחידות הקצה מדברות איתו. לדוגמה, כמו בציור הזה, אם יש לנו את סטא 1 שמדבר עם ה-PCP, או רוצה לדבר עם סטא 4, הוא יצטרך לעבור דרך ה-access point, ורק אז לדבר עם סטא 4. מדברים על BPSK חצי. בעצם, מה שאנחנו רואים פה, זה בעצם שאנחנו יכולים לעבוד בביט לארץ נמוך, ביחס ביט לארץ נמוך, ואנחנו לא צריכים לעלות למודולציות הגבוהות, למרות שעוד פעם, יש פה, אפשר להגיע גם ל-7 ג'יגה, ספציפית אנחנו חברת וילוסיטי מימשה את, יש לנו, יש במודם מכיל שלושה סוגים של מודמים, אחד קונטרול פאי, שהוא מודם מאוד מאוד נמוך לעשות סינכון של בינפורמינג, והשני הוא דאטה פאי, שהוא בעצם או יכול להיות מורכב או מסינגל קארייר או מ-FDM, חברת וילוסיטי בחרה לממש את הסינגל קארייר מלבד. אני ארוץ בקצרה, כמובן שהבסיס של הטכנולוגיה זה הבינפורמינג, היא לא יכולה להתקיים ללא הבינפורמינג, ובעצם התקן נותן לזה מענה, הוא נותן לזה מענה באמצעות פאקטים מיוחדים של בינפורמינג במק וסדרות אימון בפאי. בואו נראה קצת הדגמה של איך נראה בינפורמינג ב-60 ג'יגה, אז עוד פעם אנחנו חוזרים לטאבלט ידידנו. מה שעושים עכשיו, מה שיעשו עכשיו, בעצם יסובבו את הטאבלט בהתחלה לאט ואחרי זה יגבירו את המהירות. אתם מבינים שכדי לעשות דבר כזה, בייחוד שיש לכם אנטנה כיוונית, אתם צריכים לעשות עקיבה מאוד מאוד מהירה, עקיבה של מיליסקנדים בודדים ואפילו פחות מזה, ובעצם התקן מאפשר לעשות את הדבר הזה. בעצם אנחנו עוקבים אחרי ההחזרים. אז בעצם אחרי שעברנו ודיברנו קצת על התקן ודיברנו קצת על הפתרון, בואו נדבר קצת על האתגרים שלנו בתור מהנדסים, ואני אנסה לרוץ על זה כמה שיותר מהר. קודם כל, הדבר החשוב ביותר, כשאני בא ומסתכל בתור מהנדס מערכת ומסתכל על טכנולוגיה, אני מסתכל על התווך, אני מסתכל על הערוץ.
והערוץ ב-60 ג'יגה הוא שונה לחלוטין מהערוץ שאתם מכירים אותו בווי-פיי, מי שמדבר על מודלציות נמוכות. זה ערוץ שהוא מאוד מאוד מזכיר, הוא מאוד אופטיק-לייק. המודל המוביל שם זה מודל של רייטרייסינג. דיפרקציות, אתה כמעט ולא מוצא, אתה לא רואה, אתה רואה מעט מאוד. מקדמי החדירה של של הטכנולוגיה הם יחסית גבוהים. אנחנו מדברים על זה שאנחנו יכולים לחדור זכוכית, עץ, אנחנו לא נחדור קירות בטון, גם גבס אפשר לחדור, ומקדמי החזרה והפגיעה הם על החזרה ופגיעה מפסידים די הרבה דיבים. זה מבחינת הערוץ. כאן אני מנסה, ניסיתי להראות פה איזושהי דוגמה ללינק בדג'ט. לקחתי את הטכנולוגיה המתקדמת של AC מול, בואו נסתכל על עמודה הימנית, שזה בעצם המערך האנטנות. אתם יכולים לראות שאם עושים השוואה, אז ברוב המדדים הפיזיקליים, כמובן שה-60 ג'יגה מפסיד. אם אנחנו מדברים על עוצמת השידור שהיא יותר ממוחה, או אם אנחנו מדברים על הפיזיקה של האורך גל בפרי ספייס, שאנחנו מפסידים איזה 20 dB, וגם על, כמובן על רוחב הפס, ה-KBT שלנו הרבה יותר גדול, וה-Noise Figure מן הסתם. אבל מצד שני, בזכות הבימפורמינג, אנחנו באלמנטים של 16 אנטנות, אנחנו מבריחים הרבה מאוד dB'ים, וגם באמצעות זה שאנחנו יכולים לעבוד ב-SNR נמוך, בניגוד ל-SNR הגבוה, זה ממש, הדוגמה הזאת זה ממש תפוחים לתפוחים עם 5 ג'יגה. אנחנו יכולים, מה שה-5 ג'יגה, 800 מגביט בסקנד ב-5 ג'יגה ב-AC, עושה ב-30 dB, אנחנו עושים ב-0. ומעבר לזה יש לנו את הבימפורמינג שבא לעזור לנו. אז אתם יכולים לראות שה-link budget שלנו הוא יותר טוב. פה אני, בואו נדבר קצת על RF, בכל זאת זה כנס של RF. בעצם מה שאתם רואים בשקף הזה זה את האבולוציה של החברה שלנו, איך שהיא עברה. אם הייתם מסתכלים לפני 5 שנים ומנסים לקנות איזה משהו שהוא של 60 ג'יגה, הייתם רואים את הפינה הימנית העליונה, הייתם רואים מודולים כאלה דיסקרטיים, של במקרה זה של חברה שנקראת קווינסטאר. אחרי זה אנחנו התחלנו לייצר מודולים אחרים ממימיקים של אנטנה בודדת, כמובן לא של מערכים. מהר מאוד עברנו לטכנולוגיה של סימוס, כי אם אתם רוצים באמת להוריד את הדבר, את הדיזיין הזה מתחת ל-$10, אתם חייבים להגיע למצב כזה. דרך אגב, מי שירצה אחרי זה, אני מוזמן לבוא אליי לראות איך זה נראה בגודל טבעי. אנחנו מדברים על סימוס, בר די, על סאבסטרטים של OLTCC או רוג'רס, שבהתחלה זה התחיל ב-4 שרשרות של דיירקט קונברז'ן, ועוד 16 שרשרות, ואחרי זה עברנו בעצם למצב שאנחנו עובדים ב-IF ולא ב-RF. אוקיי, סך הכל, יש עוד הרבה אתגרים, ונגמר לי הזמן, אז אני תכננתי לדבר עוד קצת, אבל יש עוד הרבה אתגרים שקשורים בעצם לטכנולוגיה עצמה. מן הסתם זה הדיזיין עצמו של הבורד, איך אתה מתכנן מערך אנטנות, איך אתה מכניס אותו לתוך רדום, ומעבר לזה, איך אתה מעביר אותו למעלה לתוך הערף. אנחנו נסתפק בזה, ומי שירצה, כמובן, אני נשאר פה בהפסקה, מי שרוצה לשאול אותי שאלות ספציפיות ולבוא לראות את המודולים, אני אשמח מאוד. תודה לכם.